שווה 1,000 רובל, אם כן נמצא שלא יפסיד לו כלום. והשני אומר, לקחת לי ספר, תחזיר לי ספר. והם באו לדין אצל הרב חיים. האם כאשר עשיתי נזק והפסדתי, לקחתי ספר ושרפתי, אבל אין נזק, יצטרכו לשלם או לא יצטרכו לשלם? שאלה אחת. מה בעצם השאלה פה? אומר רב חיים, ואמר מרן רב חיים, זה תלוי מהו חיוב התשלומים של נזק. האם הוא חיוב הוא לשלם ההפסד, אם כן פתור, או שהחיוב הוא לשלם החפץ שהזיק, ועל ידי דמים משלים החפץ. חקירה בכל הנושא הזה של למה אני משלם על תשלום נזק. האם כי עשיתי לך הפסד, אם אין פה אין הפסד, או בגלל שאני בעצם צריך להחזיר לך את הספר שקראת. רק התורה חידשה שאתה גם לא צריך להחזיר לו את הספר, תביא לו כסף במקום הספר. אני מבקש לשאול את השאלה הזו פעמיים. פעם אחת, כששני הספרים שווים 500, וכשהוא קרא ספר אחד, אז הספר השני שווה 1,000, ולא היה שום נזק. פעם שנייה, כשהוא קרא ספר אחד, והספר השני שווה 800. יש נזק של 200. השאלה אם הוא ישלם 200 או ישלם 500. והאם שתי השאלות עם אותה שאלה או לא אותה שאלה? אז מה קורה במקרה שאין הפסד בכלל? מה קורה במקרה שיש הפסד קטן? מה יקרה שם? רב חיים רוצה ללמוד את זה מהסוגיה של שחת. הגמרא דנה שיש שני פסוקים לשן בג' עמוד א', פסוק אחד הולך על מחל יקרנה, פסוק אחד הולך על לא מחל יקרנה. רש"י מדבר על ארוגה שסופה לצמוח אבל לא כתחילה. למה רש"י כתב את המילים אבל לא כתחילה? מה יהיה עם הסופה, עם אכלתי לו שחר שווה 1,000 והתבואה אחר כך תהיה 1,000? רק אומרה שהוא לא משלם. למה הוא לא משלם? אכלתי לו תבואה של 1,000, אז למה הוא לא משלם? למה רש"י צריך להוסיף את המילים אבל לא כתחילה? אני רוצה ללמוד את הפשט ברש"י בסוגיה שלא מחד יקר. אני רוצה ללמוד את הפשט של הרשב"א. הרשב"א כותב, אבל בעל השחת משתלם לפי נזקו ולא כל מה שהבהמה מגלה מן הפירות. אז הרשב"א כותב מפורש, הוא לא משלם את השחת, הוא משלם את ההפרש בנזק. האם רש"י והרשב"א חולקים? לא חולקים. אז עיקר הסוגיה שלנו היום היא ההבנה של המקרה של מחד יקרנה, לא מחד יקרנה, לפי רש"י ולפי הרשב"א. אנחנו נשווה את זה למחלוקת המוראים בנ"ט עמוד א', אחר סמדר פגיל או בוסר. לאחר מכן נשאל מספר שאלות על רש"י ונתרץ את הדברים. מה שאני מבקש בעיקר לי בזמן שיש, חוץ משיעור א' שעשה את זה כבר איתי, שיעור א' יעסוק בעיקר בגמרא בבבא בתרא ובבבא קמא בנ"ט עמוד א' ובתוספות ראש בשיטה מקובצת לגבי השומרים, שאר הציבור ילך לפי הדף הרגיל, קודם כל רש"י ורשב"א, ננסה להבין היטב מה רש"י אומר, מה הפשט ברש"י, למה רש"י כתב אבל לא כתחילה, רש"י רשב"א, נראה את שורש המחלוקת ונענה על שתי השאלות. גם על השאלה אם אין נזק בכלל, וגם על השאלה אם יש נזק, רק הנזק הוא קטן, האם שם אני אשלם את ה-200 או אשלם את ה-500. אנחנו נתחיל בשעה 12. נשאל שני ספרים, כל אחד 500,
האם הוא משלם 500? וראינו ברב חיים, שרב חיים אמר, זה תלוי בשאלה, מה זה תשלומי נזיקין? אמר רב חיים, תלוי מהו חיוב תשלומים של מס. האם החיוב לשלם ההפסד, או החיוב הוא להשלים החפץ שהזיק? חקירה גדולה, מה זה תשלומי נזיקין? ההפסד, או לשלם החפץ שהזיק? שמדגיש
שמה שיהיה אחר כך שווה פחות. מה יקרה אם מה שיהיה אחר כך יהיה גם כן אלף? לא ישלם. אלא אם זה פחות הוא משלם. לומד רב חיים ברש"י. יש לכם את זה בסוף, בקטע האחרון של הצילום, את הרב חיים ברש"י. לומד רב חיים ברש"י, שהפשט הוא שלפי רש"י הוא משלם אלף. הוא משלם את השחר. הוא משלם כהחלפה למה שבהמה אכלה. אלא, זה בתנאי שיהיה איזשהו הפסד ממון. אם עכשיו היא אכלה אלף, ואחר כך היא היה אלף, אין לו שם מזיק. אם אין לו שם מזיק, אז הוא לא משלם בכלל. אם יש לו שם מזיק, אז הוא משלם לא את ההפרש הממוני, אלא הוא משלם כמה שאחר הדבר. ואומר רב חיים, אני פוסק ממש. ולכן, אם הספר השני, כל שני הספרים שווים 500, והספר השני שווה 1,000, אז לא היה נזק בכלל. לכן הבן אדם הזה לא יוגדר מזיק מי ששרף את הספר. ולכן הוא לא ישלם. אם הספר השני שווה עכשיו 900, אז הוא ישלם 500. לפי רש"י ו-100 לפי הרשב"א. הוא ישלם 500, בגלל שברגע שיש לו שם מזיק, אז הוא צריך להחזיר את החפץ שהוא קרא, את החפץ שהוא הזיק. ומחדש הוא צריך להחזיר את החפץ שהוא הזיק, הוא ישלם 500. אבל בתנאי שיש לו שם מזיק, אם הוא לא עשה שום הפסד ממון, אין לו שם מזיק. לכן רש"י הוסיף את המילים, אבל לא כתחילה. כן, הוא מסביר אחרת מהגאות הדפס את רש"י. אחרת, לכן הוא לא פוצר את השחר, לא ניכנס לזה כעת. אבל הוא מסביר אחרת, הוא אומר שצריך קודם כל שיהיה הפסד ממוני, אבל ברגע שיש הפסד ממוני אני משלם את כל מה שהחלפתי. לכן פסק רב חיים בסיפור של השני ספרים, אם באמת הספר השני שווה בדיוק את הסכום של שני הספרים, הוא לא מוגדר כמזיק, הוא לא ישלם כלום. אם יש הפסד קטן אפילו, אז הוא ישלם את שווי הספר. מה? עץ מלא פירות שיצמחו בעונה הבאה, אותו דבר, יהיה פטור? כמו שרש"י כותב לגבי שאר התבואה. אותו דבר. אם אחר כך יהיה אותו דבר בדיוק. בהמה אוכלת כל הפירות על העץ, והפירות יצמחו בעונה הבאה, אותו דבר. רב חיים יגיד שהוא פטור, לא יעלה על הדעת. לא יעלה על הדעת. לא יכול להיות. ככה היה גם מופתע של פירות. אבל זה לא מעניין את רש"י. השאלה אחרת, מה לא מעניין את רש"י? אבל רש"י זה לא מעניין. אני שואל, מה שיש יותר בין זה? מה שיש לך לחשוב? אתה שואל שאלה טובה, אתה צריך לחשוב. לפירות לא יעלה על הדעת שיהיה פתור. מה? נכון להיות ששחר והתבואה אחר כך רואים את זה כאילו זה אותו זמן. זה דקה אומרה. כן? אז רואים, בגלל ששחר נמצא. הביילים היו יכולים לקרוא את השחר ולהרוויח אותו דבר. יכול להיות ששחר ופירות רואים את זה כאילו זה אותו חפץ. כן? ובשני הספרים זה מתעכב, אני עוזר לך, בשני הספרים זה מתעכב באותו זמן. יש דיון בנקודת הבר שאול, מה קורה עם אדם עם שני בולים או שני מטבעות או שני ספרים, אבל הספר השני יתעכב רק אחר כך. ולא כאלה. ואז הוא אומר, עכשיו, ברגע שעשית את הנזק, השני עוד לא עלה המחיר. המחירה של השני לא עלה המחיר, אתה צריך לשלם. רק אם הוא יתייקר באותה שנייה, והשני כבר שווה את הסכום, אז אתה צריך לשלם. כך אומר הרב אבא בר שאול. לכן אני אומר שהבונט של רש"י בשחת ותרועה, הוא רואה את זה כאילו זה ביחד. כי זה נועד בשביל זה. אבל במה שאתה מדבר על עצם פירות, ובעוד בהמשך עצם פירות, זה כמו שעכשיו עשיתי, קראתי ספר אחד, והספר השני נשאר 500, ואחרי שהם ידעו, ובהמשך, בהמשך, בהמשך, ההוא יעלה. אז לכן אני חושב שצריך לחלק פה בין השאלה אם זה אותו זמן או לא אותו זמן. שחר ופירות, כמו שהרשב"א כתב, זה דין מיוחד שזה בשביל זה, אז אני רואה את זה כאילו אותו זמן. זה אני חושב הפשט על הדבר. אבל מדובר דווקא על שני ספרים שהם אותו דבר, או שני ספרים שונים? לא משנה, מדברים על... אבל אם זה שני ספרים שונים, זה כאילו, זה כמו, זה שתי דברים אחרים לגמרי, זה לא... זה
שזה עלה בגלל שזה לא נמצא. אבל אנחנו מסתכלים על השווי הממוני. חסר לי עכשיו ספר, חסר לי עכשיו חלק שני של משהו. זה לא אותו דבר כמו שני כלים. אבל אתה נכנס פה עכשיו לשאלה מאוד גדולה, אם אני הולך לפי הסובייקטיבי, לפי האובייקטיבי. כן? לי יש לא הרבה תמונות על אמי, הרי אני כפרת משכבה. אין לי הרבה תמונות שלו. בעיקר בשנים האחרונות היא לא רוצה להצטרף. מה יבוא עם מישהו שיקח את זה? האם הוא ישלם כמה זה שווה לי, ולי זה שווה הרבה מאוד, או אם הוא ישלם את שווי הנייר? כי אם אני אמכור את זה, אז יהיה שווה הרבה פחות לאנשים אחרים. אתה נכנס פה לשאלה אחרת לגמרי, איך מודדים שווי של דבר? אבל זו שאלה שונה לחלוטין. כן. אולי לא צריך להכניס אולי גם את צד ממוני של הזמן הזה שאין לך את הדברים, לדוגמת, אתה רוצה לאכול את הפירות האלה עכשיו, אתה עכשיו... לכן אני אומר, אם זה מדובר על שני זמנים, אז זה יהיה שונה. בשחר זה דין מיוחד שאני רואה את זה, ואחר כך כאילו זה אותו זמן. אבל מה שהרב נועם מדבר זה משהו אחר. ושם אדם הוא יכול למכור את הפירות, ושם אני לא אסתכל. בדיוק כמו שהרב אבא בר שאול מדבר, אם אתה הזקת ספר אחד, אבל הספר השני רק עוד חודש יעלה את המחיר. אז זה גדר אחר לגמרי. עכשיו, גם רש"י, גם רש"י יגידו, אז זה לשלם. כן. אפילו שזה בתוך אותו זמן, אם אתה יכול לקחת את השחת, כאילו כשזה אלף, ולמכור את זה, אפילו אם זה יעלה... שאלה מצוינת, תוספות שואלת את השאלה הזו על רש"י. וצריך לדון למה רש"י לא מתחשב בזה. אבל רש"י לא מתחשב בזה, זה ברור. למה רש"י לא מתחשב בזה? יש הסבר של הגאות על פס, יש הסבר אחרים, זו שאלה נוספת. אבל רש"י לא מתחשב בדבר הזה. שטר, כלומר, אם היה לי שטר על מיליון שקל, בא מישהו ושרף את השטר,
ויש עדים שראו שבשטר כתוב 100 מיליון שקל, אז הם יכתבו שטר חדש. אז ההלכה היא שהוא לא צריך לשלם לו מיליון שקל. אם אין עדים, הוא יפסיד עכשיו את המיליון שקל, הוא צריך לו. שואל הרב אבא שאול, לפי העבודה של רבך או של רש, שאתה צריך לשלם את החפץ, למה צריך לשלם מיליון שקל? מה אכפת לי שאחר כך יכתבו שטר? אבל כעת, כעת אני אכלתי מיליון שקל. שאלו לנייר. מה? לנייר. לא הבנתי. רק על הנייר. אבל הנייר אתה אומר הרי שאם לא היה עדים, הנייר שווה מיליון שקל. החום שווה, לא השטר. מה? לא השטר, החום. זה בדיוק כמו שעונה הרב אבא בר שאול. אומר הרב אבא שאול, כל ההבנה של רש"י שמשלמים על החפץ, זה רק אם החפץ שייך לי, ואם החפץ עצמו שווה מיליון שקל. אבל אם בעצם החפץ לא שווה, רק בזכותו אני יכול לקבל ממון של מיליון, אז גם רש"י יודה לרשב"א שהולכים לפי ממון, וממילא אני אקזז אחד בשני. ותכף נקרא את הדברים בפנים. אז גם רש"י שאומר שהולכים לפי החפץ, זה רק במקרה שהחפץ עצמו יש בו את המיליון, לא שעל ידו אני יכול להשיג את המיליון. לפי הרעיון הזה הרב אבא בר שאול גם רוצה לתרד שתי גמרות נוספות. הגמרא דנה בבר קמא הלכות עמוד ב', הרי האלה עולה והפרישו, הוא בא אחר וגנב, אז אנחנו אומרים שמי שגנב מביא, יכול להביא כבש, כי מכיוון שהוא הפריש והוא יכול עכשיו לקיים את הנדר שלו ולהביא עולה על ידי זה שיהיה לו כבש, אז לכן מי שגנב מביא כבש ולא שור. שוב קשה, הרי אם אתה אומר שהוא צריך לתת את מה שהוא לקח, אז הוא לקח שור. מה זה משנה לי שהוא אחר כך יוכל להביא כבש? למה אתה לא אומר שהוא יביא שור? בגלל שהוא הרי לקח שור, הוא גנב שור. אז למה ההלכה היא שהגנב יכול להביא כבש במקום שור? אומר הרב אבא בר שאול, תראו את זה בבקשה בפנים, אור לציון. פסקה ראשונה, ונראה, דאי מכך חיובו אף הוא שהזיק ממון חברו, אזי חייב אף אם בלאו אחרי היה נפסד, וסוף סוף הזיק שהוא ממון חברו, אבל בסורף שטר, כיוון שהשטר אין גוף לא ממון, הרי כל אחיר עבור שגורם הפסד לחברו, וחייגבנה, אם יש עדים שיכתבו לו שטר אחר, הרי לא הופסד כלום. וכן בגונב עולת חברו, אין עיקר הממון שלו, אלא של הקדש. אלא שנגרם לו הפסד, שצריך להביא כופן אחר. ולכן אין חייב לשלם למה שהפסידו. וכבל שיכול לפתור עצמו בכבש, אין על הגנב, אין על דמי כבש. אז אומר הרב אבא בר שאול, יש הבדל, כל מה שאנחנו אומרים שיש איתה, שאתה צריך לתת את ההחלפה למה שלקחת, זה רק עם מה שלקחת שלך, ובתוכו יש את הסכום הזה. אבל ברגע שאתה נתת את הקורבן לבית המקדש, הקורבן כבר לא שלך. הקורבן כבר שייך לבית המקדש. אלא מה? יש עליך חיוב, תשלום לבית המקדש, אחריות לבית המקדש. ברגע שיש עליך חיוב תשלום ולא חיוב חפץ, אז ממילא ודאי שאני אלך לפי השאלה הממונית ולא לפי החפץ. ולכן לא קשה לא מהגמרא של שורף שטר ולא קשה לא מהגמרא של קורבן, כי בשתי הגמרות האלה לא מדובר שהחפץ שלו, או שיש בחפץ את הסכום, או שזה לא שלו, או שאין בחפץ את הסכום. לכן שם ודאי שאני אלך לפי ההפסד הממוני. לעומת זאת, כאשר יש בחפץ את הסכום, שם יהיה שאלה אם אני הולך לפי ההפסד הממוני, או שאני הולך לפי השאלה של החפץ עצמו. ופה יהיה המחלוקת בין רש"י לרשב"א, לכן לא קשה על רש"י, כי רש"י יודע לרשב"א. לא ניכנס לזה, לסוגיה בפני עצמה, רק נזכיר את זה. הגמרא השלישית, רק נזכיר את הדברים בקצרה, ממש בשלוש דקות ובזה נסיים.
הגמרא דנה הסופר קרא לחברו ושילה לאחר. ומתה כדרכה. אז רבנן אומרים משווה הסופר שמתה כדרכה, והשואל ישלם לסופר. אז רואים שלפי רבנן ודאי שלא הולכים לפי ההפסד, כי למזכיר אין, לסופר אין שום הפסד, הוא ישווה והוא פטור. בכל אופן הוא מקבל את הבהמה, אז לפי רבנן ודאי שלא הולכים לפי ההפסד. השאלה היא מה שאומר רבי יוסי. רבי יוסי חולק, ורבי יוסי אומר, כיצד אדם עושה סבורה בפרשת שחברו, ולכן לפי רבי יוסי ודאי לא יכול להיות שהסופר יקבל את הכסף, אלא השואל משלם לבעלים הראשון. השאלה אם רבי יוסי באמת זה הנקודה שהוא חולק בה, ורבי יוסי אומר אם אין הפסד אתה לא משלם, ולכן הוא צועק על רבנן. תראו למשל את השיטה המקובצת, כך הוא מסביר את רבי יוסי. שאינו בדין שיהיה זה עושה סחורה בפרשתו של חברו, ויהיה זה נזכר בשל מזכיר, והמזכיר מפסיד. לא יכול להיות שאם אין הפסד אתה מקבל כסף. לא יעלה על הדעת. בגלל שהתשלומים הם רק על הפסד. אם אין לך הפסד אתה לא מקבל כסף. וכך הוא מסביר את רבי יוסי, ואני רוצה שגם רבנן ורבי יוסי בדיוק נחלקו בשאלה הזאת. האם הולכים לפי החפץ או הולכים לפי ההפסד? לומר את הראש ותוספות, הראשונים אחרים מסבירים את רבי יוסי אחר. שרבי יוסי באמת אומר שהפשט הוא שהשואל הזכיר בשם, היה אסור לו להזכיר בפני עצמו, הוא לא הבעלים על הבהמה, אז הוא הזכיר בשם הבעלים הראשונים, לכן הוא משלם לבעלים הראשונים. לא שרבי יוסי מתנגד לעיקרון, אלא פה יש דין מיוחד בגלל שהוא השאילו בשמו, ומחידן שהוא השאילו בשמו, לכן הוא צריך לשלם. יש מקרה שהגיע לבית דין, והם דנו עכשיו בשאלה מה רבי יוסי אומר וכו' וכו'. שומר חינם שפטור מגניבה ועבדה, קיבל חפץ וביטח את החפץ הזה. עכשיו חברת הביטוח מעבירה לו כסף. הוא לא צריך לשלם על החפץ שהוא איבד או נגנב לבעלים, כי הוא שומר חינם. עכשיו הוא קיבל כסף מהביטוח. האם הוא יכול להשאיר את הכסף מהביטוח אצלו למרות שאין הפסד, או לא יכול להשאיר את הכסף מהביטוח אצלו? וזה תלוי עכשיו איך אנחנו מסבירים את רבי יוסי וכו' וכו'. מעניין שיש חלק מהפוסקים שרצו להגיד במקרה הזה של הביטוח, שיהיה נפקא מינה בין אם הוא שילם פרמיה לבין אם היה לו ביטוח על כל הבית והוא רק הוסיף את זה כאחד החפצים והוא לא שילם פרמיה. אם הוא באמת שילם פרמיה לביטוח הספציפי הזה, אז יגיע אליו. אם הוא הוסיף את זה לפרמיה הכללית, אבל הוא לא הוציא כסף על הדבר הזה, אז באמת הביטוח יגיע להוא ולא אליו. אבל כל זה תלוי איך נבין את רבי יוסי, אבל יכול להיות שגם רבנן ורבי יוסי קשורים לשאלה הזאת. האם אני מקבל כסף גם כשאני לא מרוויח עליו? האם את השידורים ששומרים, מה זה? זה רק מדין ההפסד, ואז רבי יוסי אומר, איך אתה יכול להרוויח כסף? איך אתה עושה סחורה בפרשתו של חברו? אין לך הפסד. או שרבי יוסי מביא סברות אחרות, ולכן זה יהיה שונה. פסק הדין בבריסק, ובזה נסיים. רב חיים פסק בבריסק, אם שני הספרים, אם הספר השני שווה את סכום של שני הספרים בדיוק, אז הוא לא, אין לו שם מאזן, ולכן הוא לא ישלם. אם הספר השני שווה יותר ממה שהיה שווה קודם, אבל לא שווה את סכום שני הספרים, אז יש איזשהו הפסד,